מאוד מעניין שהטענה שקורח ועדתו טוענים על משה רבינו, זה בעצם הטענה הכי הפוכה מהמגמה של משה רבינו. מה הם טוענים על משה רבינו? מדוע תתנסו על קהל השם? סליחה? על מי אתה אומר שהוא מתנסה על קהל השם? על משה רבינו? מה אמרנו בפרשה הקודמת? והאיש משה ענב מכל אדם אשר על פני האדמה. בדיוק הפוך. אז זה סיפור נפלא. מסופר על רבי יצחק מוורקה שפעם אחת הוא הלך לאסוף כסף בוורשה. הוא הגיע לוורשה עם המשמש שלו ומסדר לו חדר בבית מלון, ותוך כדי אוספים צדקה. אחרי שאוספים צדקה כדי לחזק את המוסדות, הם חוזרים חזרה לחדר בבית מלון, וכל הדלת של החדר של הבית מלון מלאה השמצות על האדמו"ר, על רבי יצחק מוורקה. ממש דברים מבעילים. כל הדלת מההתחלה עד הסוף, הכל היה מלא בהשמצות. טוב, המשמש לא ידע מה לעשות. זה בושה וחרפה שהרבי יראה עכשיו את הדברים האלו, אבל הרבי כבר עמד בפתיחה, הוא עומד מול הדלת, הוא רואה את הכל. ואז הרבי אומר לו, האדמו"ר אומר לו, הכל בסדר, אל תיכנס ללחץ. קיבלתי ממורי שקיבל מאביו, הצדיק הידוע פנחס בוני מפישיסחה, שמה הוא אמר? הוא אמר דבר אחד. תדעו לכם שכשאנשים רוצים להוציא דיבה על מישהו אחר, הם מוציאים עליו דיבה דווקא בדברים שהוא הכי מהדר בהם. דווקא בדברים שהוא הכי נזהר בהם ביהדות, דווקא בדברים האלו אנשים מוציאים עליו דיבה, שהוא עושה בעיות, וכל הדלת הזאת הייתה מלאה בהשמצות על מה? על דברים טובים שהאדמו"ר עושה, הוא לקח אותם לכיוון ההפוך. מאיפה הוא מוכיח את זה? זה מה שהיה על משה רבינו. משה רבינו בא קורח ואומר, מדוע תתנסו על קהל השם? למי אתה אומר את זה? למשה רבינו, שהוא והאיש משה ענב מכל אדם אשר על פני האדמה? אומר האדמו"ר מפישיסחה, זה המקור לכך שכשאנשים רוצים להוציא עליך דיבה, מוציאים עליך דיבה, דווקא בדברים שאתה הכי טוב בהם, מוציאים בהם את הדבר הקלוקל לפי דעתם, ומזה הם מוציאים את שמצך.